אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. רק ככה, מהחלל אפשר לצלם את האתר הסודי ביותר של מדינת ישראל. שום מטוס לא מורשה לטוס כאן. רק עדותו של איש אחד, מרדכי ואנונו, חשפה מה מתרחש בתוך שורת המבנים הזאת, מוקפת הדקלים, שורת המכונים כפי שהם נקראים כאן. זה מכון מספר אחת, הסמל של דימונה, כיפת הכור הגרעיני שמתנוסת לגובה כ-20 מטרים. וזה, בניין ארוך בין שתי קומות ללא חלונות, זה הסוד הגדול של דימונה, מכון 2. מתחת לשתי הקומות התמימות למראה, יש עוד 6 קומות שקבועות בעומק האדמה. ואנונו הראה לעולם את מה ששום לוויין לא הצליח לראות עד היום. כאן הקימה ישראל מפעל להפרדת פלוטוניום שתכליתו אחת, לייצר פצצות אטום. כאן במפלס 4 גילה ואנונו מייצרים חומר הנקרא טריטיום שמשמש לייצור פצצות טרמוגרעיניות, פצצות בעלות עוצמה רבה עוד יותר מפצצת אטום רגילה. כאן מיוצרים עוד שני חומרים הכרחיים לפצצה, ליתיום ודיטוריום. כל הרכיבים האלה נלקחים ממפלס 5 ליחידה המכונה MM2, מחלקת מתכות 2, וכאן הם מורכבים יחד לפצצה גרעינית. במפלס מתחת חדר אירוח שבו צילם ואנונו את מה שמומחים זיהו כדגם של פצצה טרמוגרעינית ישראלית בעוצמה של פי 10 והפצצה שהוטלה על הירושימה. מומחים שניתחו את עדות ואנונו קבעו כי עד שנות ה-80 ייצרה ישראל בין 100 ל-200 פצצות גרעין, מה שהופך אותה למעצמת הגרעין השישית, אולי אפילו החמישית, בעוצמתה בעולם.